כתבתי שיר שיעזור, נפרדות כשאיפה להתפתחות. ספרציה זה התרחקות מהתלות, אינדיבידואציה, ייחודיות ועצמאות. קשר עם תינוק זה המהות. מרגרט מאלר, שישה שלבים להתפתחות. מרגרט מאלר. אוטיסטי נורמלי זה שלב חשוב, בין לידה לחודש בקירוב. העולם הוא עוד ביצה של ציפור אלה. בשלב הזה עוד אין אובייקט, שמירה על איזון זה הפרויקט. סיפוק צרכים נחווה אצלו ככסר. מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, מרגרט מאלר. השלב הסימביוטי זה עד 5 חודשים, זה אם תינוק מחוברים. כדי לשרוד האימא ברגרסיה, זה שלב חיוני לתינוק שיגדל. הצלחה זה אב טיפוס ללהיות מטופל. כישלון יבוא אחר כך בפסיכופתולוגיה. מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, הבחנה זה עד 10 חודשים. פגיעה והתפתחות זה שלב מרשים. התינוק מבין שהוא נפרד מאמא. הוא חוקר את האם כדמות חיצונית, מפתח חרדת זרים עצבנית. ורק לו לעצור את הספרציה, כי זה יוביל נסיגה למצב סימביוטי ועצמאות מזויפת. שלב האימון עד 15 חודשים, זחילה כהתרחקות פיזית ורגשית. דופק מבט לאימא, מתדלק קצת. עמידה והליכה, רומן עם העולם, אמא דינמית, הכל מושלם. רק לא להיבלע שוב לסימביוזה. מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, מרגרט מאלר, מרגרט מאלר. התקרבות מחדש זה עד 2 שנים. העולם נהיה קשה בינתיים. קרוב, רחוק, הכל אמביוולנטי. הקונפליקט מתחיל, הוא כבר לא כל יכול. עבדה הקרבה, חרדת נטישה. וכמו כולנו יש לו פחד מרגרסיה. גיל 2 הנורא, מרחק אופטימלי, נגישות שקטה, אינדיבידואציה וקביעות, אובייקט רגשית, נמשך עד גיל 3, או חיים שלמים. יש שאיפה לדרת עצמי באופן ייחודי ולמרחק ונפרדות אופטימלי. ארוחה. ייצוג פנימי וכבוש של אובייקט חיצוני, נפרדות פסיכולוגית,
אמונה בעצמי התגבשה לי הזהות, אז הללויה.